שלום, אני שיר לוי, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, והיום החלטנו לצאת מגבולות תל אביב ולנסוע עד למודיעין, לבדוק מה יש לעיר להציע לקהל הטבעוני והצמחוני. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. אני נעמה ממסעדת פצ'ולה במודיעין, ואנחנו יוצרים אוכל שהוא אהבה ואוכל שהוא בית. אנשים לא מאמינים שזה לא אוכל עם בשר, והם גילו עולם חדש שאפשר לסבוע ואפשר ליהנות ואפילו לא להיות כבדים בסוף הארוחה. יש מוסקה וכל מיני קובות וממולאים וסיגרים וכל מיני דברים טבעוניים וצמחוניים, ואתם מוזמנים לבוא ולטעום וליהנות מהבית שלנו. טוב, אז אנחנו סיימנו את הארוחה שלנו פה בפצ'ולה. מבחינת האווירה, אכן יש פה הרבה תנועה של מכוניות ואנשים, אבל בפנים, עם הסירים הפתוחים שמזמינים אתכם לבוא ופשוט להרים ולקחת, זה ממש מרגיש כמו בית. המנות משתנות כל יום בהתאם למה שבעונה ומה שהשף מרגיש שהוא רוצה להכין, ויש מגוון מאוד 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 גדול של מנות טבעוניות שהם נותנים ביד רחבה רק להעמיס על הצלחת. אנחנו במיוחד אהבנו את המנה של הפלפל הממולה שהיה נהדר, את החומוס, את הקציצות קינוע, קצת פחות אהבנו את המרק חומוס. אנחנו מאוד ממליצים להגיע לבקר ולתמוך בזוג הזה שעושה מהפכה אמיתית בתחום הטבעוני והצמחוני במודיעין. אפשר למצוא את כל הפרטים עליהם באתר שלנו בויגן פרנדלי. אני מאוד מקווה שנהניתם לצפות ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. ביי!